נמנוסח פנונר סלולו. ותנדק פשוט נתן חניק הלכת, אונה מפנונת, הנר סלולו אונה מדליקין על הצויז ועל הניסים ועל הנפלויז. תסד יפרי צויז, נחר ניסים, נחר נפלויז. תמסף פנונר סלולו דקמן, להדי סלולה על שמחה גודל, על ניסכו ועל נפליסך ועל שויסכו. כי אבל גצנף, נחר פלא, נחר ישוע. וזה תם הדבר. צוי, אידר טייץ, ההילפ, נפן כמו סתמד בשנת הילפ. אפילו בן סינשטו, בחניקים, דרום לחומה, כנדי חשמנויים, מדייבונים, יגבד מהאיפן, מוסד שגברם ביד חלוש ומורם ביד מעט. aber das sie gewesen aber zum sap sind prä gewesen kleine kemelhamet in der stadt in der stadt verschieden und dort nicht gewesen die waren mit der kemerheit das kommen wir doch klar gleich später zum sap am die waren am sach zusammen geklemmt denk mal sach mal von denen stark kommt der frühere gewesen zu ist ‫תבן הישוע, נשגוון כנס. ‫אבל הישוע זכת, ‫מדכת את פיצל הישוע, ‫אפילו פצט בדרך הטבע, ‫אבל קומת המלחום פעם את פיצל הישוע. ‫נחר, המסוזם כלמגוון ‫שנוען של ירושלים שן, ‫דרסטין גוון, ‫דיוון המבגד מדיסגן של שטרקת, ‫מתאמרת, ‫דרסטין גוון דר נס, ‫מסרתי גבר ביד חלושם ‫והרם ביד מעט. נאוד רופי גוון, דנס מן פח השמן. וזה גוון צווי דחם. דאר שתי דחיז, דאר שם דחם מגפון על הפח שמן תואר. פרן אנדר מפרשם לרנן, זה עודד דבבוס תשיילן, בבוס על החור הנסית גוון נורזימתג, נשתנחתג, ואין לפי דחם סנדר לרנן, מראה. אז במחת, אז איך הריך את אדמה סימים שם גפון את דמפח השמן. דיברנו עם בעל זה מטעם גבן, פונקט אין פחם בין במרקס. זה הדבר פלא, זה נשקי נס, זה בר הפלא הגרסר. זה הגרסר הפלא, וזה הנס ידע תשב זה היפך הטבע. זה נשקי היפך הטבע, עם זה בני במרקס, נגיד. זה נשכן דרך הרגל, זה הפלע זה כדך. נחר, יגבן דר נס, דר אין פח, יגבן תחתג, זה גבן שינה נס ממש. ידר סדר, מזגת נענר סלול, זה כמו פרי, זה כמו לצ'וייז, ומרת, ויגבן, מזגת, שנאמר, על הצ'וייז, ולניסים ולנפלוי, שתפיסו לה וסיינו ביום עם ההואים. בזמן הזה, תצטמו, כיסו, עבר ביום עם ההואים. ידרסי זה, בסגוון, נסיסו לה וסיינו ביום עם ההואים, יגוון דאר שתזך, יגוון צ'וייז. וכלינו מלחום וסוס מגוונים. נחר יגוון ניסים, ורגברים בית חלוש ומורם ביד מעטים. נחר יגוון נפלויז, ולנפלסך, ומגיפון את הפח שם מתואר, נחר כבר נוחה מול הנס, הלכה גרסר נס, אבל מוצאים גדע כפריר, ולניס עם שינקי ללס, ודפת נחדוג נוחה מול ניס. דסי גוון, ומדרסלת, וסגוון שעשית עליו וסיינו בים מים. ואז רופת סרוויז באונזיסטר, אז להדי סולהלל, סוף נסולם, להדי סולהלל, שמחה גודל, על ניסך ועל נפלסך ועל שביסך. ואז דף הרוי סופם בעיד ניצטר. דאר שתזך גטמה מן הקל על הכובד. דאר שתזך את על ניסך. בשעת זה סתנס, זאת תביסים לדבדן להדי סולהלל, שמחה גודל. נחר זה כמו נחמרה, על נפלסך. אפילו נשקי נס, אבל הפלא זה כזך. נחזק פנוח אמר, אפילו אפסם הישוע, גם נשקי פלא איכת.
להד ישראל על נסחה ועל נפלי סחה ועל שלי סחה. בסביבים פתמפח השמן, הדף על פי תגוון גילנו גנור הפנטוק, גברנט אחתג, ויגוון, ויגוון פרקסית בסדר בזה. ברנק דבית יוסף דרי יפנים. אין איפני ומטרן גגוסם יד נתוג האחתו. האחתו פנפח. בזיגוון דחזם. בזיגוון נוגלג בפשטז, הדופס גוון דריב שגמד נם פלא, ומגפון הפח שם מתואר, בדיים דולסין למנהר מתשם מתואר. ובבולד על פי טבע, את מגיקנת קריק, במשך אך טק, את משנקנת קריק משם מתואר, במילא, גדב זין, הפך טק, במילא, בנגרק, במחת הפכת. את ואית ראי פנדק דבס יוסף, המוצרן גגוסן דמנהר אדם גם צמפח. אז צריכים לפלוס את הפניסים. את מהרן גגוסן דמנהר גם צמפח. ונאף על פקיין, אף מורג נפריד, זה פח גבלי מגנץ. דמנהר גבלי מגנץ. הדרית ריף נהדד על בדרך מוצרן גגוסן דמנהר גם צמפח, וזה פח גבלי מגנץ. בסימפה שתסייב מוב, למה אין לך כמינס, זה פח גבלי מגנץ, זה חלק מנער שלף, מדפייטן דדריטי פרשטנדיק, זה גם צנע אנדרווג. אבל זה חלק מדפייטן דדריטי, חפת לדבר בזך, זה מנהל גבלי מגנץ, זה פח גבלי מגנץ. דרה במד ברז אדם מסור זך. ונגיע, בנגיע, דיאר שצבי בגן, ידוע שגביסי שוורקת. אין מטרן יגוס נורא אחתל פח, אחתל. ורת השיילה, אדב אינתן לו מדוסה. אדב גם דמנהר אפול עמוס. ורת השיילה, ביסטים תסמתן לו מדוסה. בכן פרנט פרנטרוסים. אז אני עזב פעל, זה אף נשכן תן לו מידוס וכפרנט פרנט, אבל גלטי כדוס נט. עד הרי בסדר גמחת הנס, ולילה מפרשם פרגן, על פדין יצאו מתחויה בציבור. אף מכן שידים שם את תום היחד. נבדה, להרס חיבוסם של ישראל, עד הרי בסדר גמחת נדרסית משם את תואר. אי מביל שאין להרס חיבוסם של ישראל, ותנגביס למח הזה, אז הוא נזיין כן ישיילס, נתדל זה נשאי לתל המדוסה, וזה עובר תרס. גזל בזכה בנגיע, זה מסוויץ הנפן. המזוק, זאת אומרת, הרנגי גוסם, נוגן צמפח, הוא נפמר גם דמנר, הוא נפמר גם דפח גנץ. ובסד דפח גם גנץ. זה מסוויץ המול, לפנתי גבר נדשמן, נתפן זייס, זה שנגבי כשם זייס. והשם הנס ודרי בשר גמחת. מכן איכת תאיצ'ון, מכן גפין על הטרס. השם הזייס מינטן, שם הבסקום תפון הזייס. שם הבסוטן זה די תכון עצמו זייס. זה פרל זה קשס מסילומדס. פינית כל הארץ כבוסם של ישראל. פרן הבר הדרית הרפן. ועד זה דרית הרפן. אז לכתחילה זה שמן נשתו את גברנט. וטרנגס ממשמן את דמנהרה, ועושה תניתו את גברנט, עושה תניתו את גברנט. על דרך, מזה במר הסנאי, בסגן במי של רבנו, הסנאי בער באיש, והסנאי איננו אוקר. במירת ישמן, זה נשתו את גברנט. איבד גבנדר נאס, דפת דרשם, גבלים בשמן טיבי. ובזה דבר טען דה פרובלם. הייתי סביבים עדי במר הסנאים, פנטי קום דה פייר. דה פייר דה פנקום הפונדי שמן. דה קום תויסט, אז עצמי שתית גברנט, תגוון דה פייר פנימו, זה פגמר, נרצה צריך און גהלטן אינדי שמן. דה סנוח הגרסר השאי לבי בדיאר שצביבים. שמן זה היית זוח כוסיס למהר.
da wenn der sam der mörder da kommt von dem sam never dem da gerade bei dem so sag was ich dir wenn der sag sie gekommen von dem samen und abrupt kinder samen geblieben ganz אביל שימת אז אז בתקדנה זה פעל גדול פונקט על דרך, פונקט שקושם בין מוקים מורן אין מן המידה. סיבן מוקים, זה מוקים גוף וגוון אין מן המידה. דר פייר גקומה פון שמן, ודר שמן שנשת גברנט. דוקטר דר בסטטות דרעי פנים. אין אי פן דוקטר, עשית פשוט גקומה פון שמן, נבדן, דר שמן ניג, שמן גבן גנוג, אפיין תואג גוינחת. הצוויתה בהגיז, אז גיברן צוריק נייר שמן. אבל זה שנייר שמן, זה כזו פומפח, ונדר פח, נשמל לגבן צוריק שמן. זה ברניקי שמן זייר שמוס. זה פייר נשמל. זה ריתה בהגיז, אז גבן תקה שמן טיבי, פבס השמן טיבי, אבל שמן תנשוי גברנט. את נטוי גברנט, ונדס יקום פון שמן תנשוי גברנט. ונדס יקום תיסה עמוד נזח. דווקא לידי מייפן, ודווקא, זה גרסטר פלא, זה גרסטר נס, ודווקא דו יגברים השמן טיבי. השמן טיבי גנץ. ונדס טווייט, דרי מסייז, אז אלו יונים גדו ודרי בשטר מחט. Bernander macht er sich anhören, er soll sich nicht anhören, aber sie weit, aber er macht das. Die Frauen sind weg, aber ich schwöre, hört man ein bisschen. Frauen in der Pelle hört man mehrere, Frauen an Nest, und die Frau hat das Nest, ist aber die hört man gar stark. Die Chaneke, die Pelle bei ihnen, אבל רביסן, דף ידר דף דף נדנק את המייברסון, וידר זכה למעלה מן הטבע, אפילו טבע, ומלד הפרה איך את הרויזגן פונדיין טבע, ודין את המייברסון למעלה מן הטבע.